בשלוש השנים האחרונות יצאנו לכמה מסלולים מקבילים לחיזוק והנחחת העשייה החברתית ערכית, וקידמנו יוזמות חברתיות ייחודיות כמו פרויקט הבתים. במקביל לכל אלו, גם דאגנו לחזק את מנגנוני שיתוף הפעולה עם הקהילה. אחד משיתופי הפעולה הללו הוא הקשר שיצרנו עם אגודת אמני אשדוד. ציירים מרחבי העיר, בהובלת הצייר ראובן כהן, הגיעו לשיח יחד עם תלמידי אומנות ויחד עם תלמידי כיתות ה-ASD שלנו. יחד איתם יצרנו סדנה משותפת. שיתופי הפעולה עם הקהילה הפכו אותנו לראויים לפרס החינוך.